כדי לראות את טקסי יום הזיכרון ויום העצמאות, אתם נכנסים למערכת הטלוויזיה החדשה. עם השלט אתם לוחצים על מה שנראה כמו בית. מופיע לכם פס שחור. אתם עוברים עם השלט, עם החץ מצד שמאל, לרדיו ואז לסרטים. עכשיו נכנסים לתוך מדור סרטים, איפה שכתוב אוקיי, בתוך העיגול. הסרט אמור להופיע מצד ימין למעלה, איפה שעכשיו יש את טקס יום הזיכרון לשואה ולגבורה. שוב, אוקיי. ואז פה למטה יש לכם חזרה, קדימון, אפל. עם החץ שמאלה שוב, אתם הולכים לאפל, לאוקיי שוב, ומתחילים לצפות. אתם יכולים להתאמן לפני זה, ושיהיה לכם בהצלחה.